Let me say again, to any country, any organization, anyone thinking of taking advantage of this situation, I have one word. Don't. חמאס אתם בני זונות ואין לכם בחורות ואין 72 בתולות כי חמאס אתם בני זונות ב9 בערב יורים פה טילים, איי, מתי מתחילים? שולף את הנשק, הורג מחבלים, איי, זה 5 רכבים. זיינתי את אחמד, זיינתי סלים, זיינתי את אמא שלך על גלגלים. גוזי מגיע, תקרא תהילים, משתין על גופה ומוריד לבגדים. סבתא רחל מביאה לכולם עוגיות, שב תאכל בשקט, אל תעשה לי בעיות. הימם עכשיו מגיע לפוצץ אתכם מכות, נכנס לבד לעזה, כבר נמאס לי לחכות. יש טילים פה, יש טילים שם, אני במעמד, במרחב מוגן, פותח מגירה, מוציא את השוטגן, מחבלים בורחים, רובי מסוכן. חמאס אתם בני זונות ואין לכם בחורות ואין 72 בתולות כי חמאס אתם בני זונות. מפוצצת לך את הראש כמו בניין בעזה, הוא יורה עליי טילים ואני לא זזה, שומעת מואזין, שמה עופרה חזה, מנתקים את החשמל, אין לכם את הפאזה. הוא אמר בהצלחה, שחרר עליו את הצרור, סלים על הרצפה עם הדגל מאחור. יום למחרת הוא נמצא בתוך הבור, משטחים את עזה, הבאנו גם דחפור. חמאס אתם בני זונות ואין לכם בחורות ואין 72 בתולות כי חמאס אתם בני זונות.